ראש המטה המדיני-ביטחוני במשרד הביטחון, נעלו במילואים עמוס גלעד, שלום לך. שלום. אנחנו יודעים בדיוק אילו אמל"ח, איזה כלי נשק, אילו כלי נשק הכניסו המצרים שלא בידיעתנו ולא על דעתנו? בואו נעשה סדר בדברים. קודם כל, אין מערכות טילים נגד מטוסים, כל הדברים האלה זה לא מדויק, זה לא נכון אפילו. פה מדובר על שני מכלולים. אחד, המצרים נלחמים נגד טרור. זה אכן חשוב להם, כי בסופו של דבר נרצחו 16 חיילים מצרים במועד קדוש מבחינתם בחיבור בין הצום לבין ארוחת שבירת הצום. 16 חיילים מצרים כתוצאה מטרור שיש לו שורשים בתוך סיני, ואכן זה אינטרס עליון של מצרים לעקור אותו. שתיים, יש את הסכם השלום, להסכם השלום יש את הנספח הביטחוני, וחשוב מאוד לשמור על הנספח הביטחוני, שהוא עמוד התווך של הסכם השלום ושל היציבות האזורית, כיוון שזה בסופו של דבר הסכם שבא אחרי מלחמה, וחשיבותו היא רבה מאוד לשני הצדדים. השלום הזה מביא תועלת לישראל ולמצרים, גם בישראל מביא כמובן. האם המצרים, עמוס גלעד, האם המצרים עומדים בנספח הביטחוני? כרגע יש כוחות שהם מכניסים, שזה בהידברות איתם, לראות, לבדוק בדיוק שהכל מתואר. כל הכוחות שהם הכניסו עד לרגע זה שאנחנו לא, מדברים פה כל... בהידברות איתם ובהסכמתנו ובהידברתנו, למשל הטנקים? סליחה, אין בעיה להבהיר להם את עמדותינו בצורה ברורה ביותר, וכך הדברים נעשים. ברגע שיש אלמנטים או יחידות שנכנסות שלא בתיאום, אז זה נושא לבירור בינינו, כיוון שאנחנו נחושים להקפיד. האם הבירור הזה מתקיים, התקיים? הבירור הזה התקיים בעבר, הוא מתקיים בהווה, והוא התקיים בעתיד. הוא מתקיים בימים אלו, אתה יכול לומר, אלו כלי נשק, אלו כלי לחימה. אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה לא אומר כלום. כלומר, יש כאן בעיה, הם הכניסו דברים שלא על דעתם. אני מיד אסביר. הם קודם כל לא הכניסו את מה שהכתב החרוץ אמר, המערכות טק הזה. לא, לא, את מערכות הנון מם אולי לא, אבל את אדוני, את הטנקים ראינו בטלוויזיה. אכן ראינו אותם, כן. אז למשל, אני אומר, הנושאים האלה שמחייבים בירור, הם בבירור. ישראל מקפידה, וגם המצרים צריכים להקפיד, והאמריקאים ודאי מכירים בזה. הסכם השלום בין ישראל לבין מצרים הוא יסוד של היציבות האזורית, והנספח הביטחוני הוא עמוד ראשה, או אבן ראשה של כל מערך ההסכמים שקשורים להסכם השלום. אתה מדבר בעדינות, כיוון שאנחנו לא רוצים, גם שדיברתי איתך, יום אחרי שהנשיא מורסי הדיח את שר ההגנה והרמטכ"ל, הלכנו מאוד מאוד בזהירות סביב הנקודה מה ידוע או לא ידוע המצרים, על ההתראה הביטחונית שלנו ועל שיתוף הפעולה. אני שואל אותך, אני לא חושב שאנחנו צריכים כן להסביר לציבור במה דברים אמורים, אבל הדברים צריכים לעשות בפרופורציה שמתאימה למציאות. האם צפויה... לפי כל מיני דיווחים אפשר לחשוב שעוד מעט תוקפים אותנו? לא. האם צריכים להקפיד על ההסכם? כן. יכול להיות, אדוני, יכול להיות. האם אנחנו עושים את זה? האם אנחנו מבליגים כרגע על מה שנתפס, למשל, בעיני שר החוץ, ליברמן, כהפרה חמורה של הסכם השלום והנספח הצבאי, כדי לא לחמם את הגזרה עם מורסי ואנשיו כרגע? לא, אני נגד הצגת הדברים הזאת. אתה יודע מה, אדוני, בוא נעצור שנייה, מבזק 12:30, קובי ברקאי, מיד תמשיך. שלום לכם, הנה העדכון מחדר החדשות. שרת המט שלום שמחון אומר כי לא יהיה מנוס מהעלאות מחירים נוספות בשל המצב בעולם. חבר הכנסת אמיר פרץ אומר כי על הממשלה להבין שמדובר בשעת חירום חברתית מהקשות ביותר. בכפר עוורתא שמדרום מזרח לשכם רוססו כתובות על גדר ביתו של פלסטיני, ובמקום נמצאו שני בקבוקי שמן. הנשיא פרץ אומר כי על ישראל לתת עדיפות מוחלטת לחינוך. סוכנות הידיעות הרשמית של סוריה מדווחת כי ישראל שחררה את האסיר הסורי הוותיק ביותר בכלא הישראלי שנעצר לפני 27 שנים. הוא שב לביתו במג'דל שמס. הכפר האולימפי בלונדון נפתח מחדש לקראת המשחקים הפרלימפיים. שייטי נבחרת הנכים של ישראל והחותרים יצאו הבוקר ללונדון. התחזית, מחר עלייה קלה במידות החום, בעיקר בהרים. זהו העדכון מחדר החדשות. תודה קובי, אנחנו בשיחה עם האלוף עמוס גלעד. מאיר אוזן, שהיה ממנסחי הסכמי קם דוד, אומר הבוקר לאריה גולן, זוהי הפרה חמורה, יש לה גם קוד בלטינית מפחיד שנקרא קזוס בלי. אומר שר החוץ ליברמן, ישראל חייבת לדרוש מהמצרים להשיג את כוחותיהם ולהקפיד על תנאי הזה. אנחנו לא מקפידים, או לפחות לא עושים מזה פומבי כדי לא להרגיז אותם? אני אומר שוב, להרגיז מישהו, לעשות פומבי,
זה עניין של דרך פעולה. האם אנחנו מתעקשים שהסכם השלום יחובת במלואו? אכן כן. האם קיימת הידברות ישירה בינינו ובין המצרים? אכן כן. האם קיימת הידברות ישירה בינינו ובין כל גורם רלוונטי לעניין? אכן כן. עמוס גלעד נמצא על הקו השידור איתנו, כתבי מענייני ערבים, אירן זינגר, שרוצה להציג לך משהו. כן, בהמשך לדברים ששמענו, ואני מכיר היטב את השיקולים שלך לא להרגיז את המצרים, אני חושב שהצעד הזה נכון, אבל בהמשך למה שאמרת על הדיווחים, מה יש שם ומה אין שם במצרים. יש נון ממו אין נון ממו. רגע, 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 על פי המקורות שלי יש, אבל בוא נעזור שנייה את הנון ממו, כי זאת סוגיה רגישה. בוא נדבר על נון תת, אש נגד, או כוחות נגד טילים, רקטות נגד טילים. אלה נגד טנקים כמובן. אני רוצה לשאול אותך, אני מדבר על דיווחים שאני רואה בעיתונות המצרית, לא מדבר על מקורות אחרים. עיתונות מצרית מראים רקטות, מראים מטולים של טילי טאו, אמריקאים נגד טנקים. יש או אין שם? המצרים אומרים שמכניסים את זה לשם. סלח לי רגע שאני אומר לך, קודם כל אני כופר בזה שהשיקול שלנו לא להרגיז את המצרים, אין לנו שיקול כזה בכלל. השיקול שלנו זה לשמור על האינטרסים הביטחוניים של המדינה ולשמור על הסכם השלום ככתבו וכלשונו. בין זה לבין לצאת בדיווחים עם נימה כזאת, כמו שאתה עושה, אם כל פעם אתה מוציא איזה מערכת תמלך אחרת בטון שעלולה להתפרש כמתקפה על ישראל, בזה אני... כן, אבל לסיום הביטחוניים, אתה לבד אמרת כאן בשבוע שעבר, אמור גילה, עדיף קצת שקל. אבל זה לא אני מוציא, זה התקשורת המצרית מדווחת. אתם מדברים 70% שואלים אותי שאלה ונותנים לי... בוא ניתן לו, כן, בבקשה, עמוס. או שתיתן לי אפשרות לענות או לא. אני אומר שוב, אנחנו מקפידים על קיום הסכם השלום, הסכם הנספח הביטחוני הוא דבר חשוב. עכשיו מה אתה עושה? אתה זורק קודם מערכות נונמם, אחרי זה אתה אומר, אוקיי, בוא נעזוב את זה, נטפל, יש נונטט, זה לא בוחן אמריקאי. אנחנו מסתכלים על כל התמונה הכוללת, השלום עם מצרים הוא חשוב, היציבות עם מצרים חשובה, יש לנו מזרח תיכון משתנה, אתגרים מאוד מאוד גדולים, יש לנו עוד מדינות, יש איומים אחרים. צריך את הכל ענות בסוף שכל. אין התקפה מצרית על ישראל. איש לא אמר שיש התקפה. רגע, רגע. אני לא אתה, אני לא דן עליך. אז רגע, אבל אני מבקש מאיתנו. שנייה, אירן, בוא ניתן לענות. אתה תשאל את עצמך ותענה לעצמך. טוב. אתה דיברת המון, אתה אמרת את מה שאמרת. אני לא מתווכח איתך, אני רק רוצה להסביר. מוכרחים פה קצת שפיות ואיזון. האם הציבור רוצה לדעת, האם יש עמידה על האינטרסים של ישראל? כן. האם המסרים שאנחנו מעבירים הם ברורים? אכן כן. האם נסכים לאיזה מפרות של הסכם? אני מניח שלא. האם אנחנו צריכים מיד לצאת בהסתערות פומבית כללית וגם לשלב בזה כל מיני אלמנטים על מערכות נשק שלא נכנסו? לא. אנחנו צריכים לתת קודם כל צ'אנס להידברות השקטה הברורה והנחושה. זה מה שבערך עושים. או פחות או יותר עושים, או זה בדיוק מה שעושים. אוקיי, ולכן שאלה... צריך פה לשמור על פרופורציות. פרופורציות וגם קצת על דיסקרטיות. אתה אמרת לבד. אני אומר מאוד דיסקרטיות. אפשר גם... אפשר גם לתדרך, אפשר גם לדבר, אבל אני אומר, יש פה גם הרבה הפרזות וגם עיוות הנתונים. שאלה עקרונית, עמוס גלעד, יכול להיות בשבועיים האחרונים, בשבועיים האחרונים, מאז שהנשיא מורסי הדיח את הצמרת, את הנטאווי והצמרת, ומינה את הגנרל לסיסי ושאר צמרת ההנהגה הצבאית היום במצרים, אתה יכול בשבועיים האלה לציין או להצביע על סוג הדיאלוג שמתקיים עם מצרים? כן, קודם כל הגנרל סיסי. הוא אכן תקין עדיין? גנרל סיסי היה ראש המודיעין הצבאי של צבא מצרים וחבר המועצה הצבאית העליונה, והוא היה הקאונטרפארט של ראש הגת, שהוא הנציג מטעם צה"ל לקשרים על פי הסכם השלום. והוא יודע טוב מאוד את הסכם השלום, מה משמעותו ומה משמעויות של הנספח הביטחוני, כך שהוא מכיר את זה לפני ולפנים. יש לנו אפשרות להעביר את הדאגות שלנו למצרים ולשמוע את הפידבק שלהם. אין שום חשש שישראל תוותר על הסכם השלום, זה רק תלוי במינון, איך אתה עושה את זה, זה הכל. ישראל תמיד תקפיד על קיום הסכם השלום, כי הסכם השלום הזה הוא כל כך חשוב. אוקיי. אני רוצה לשאול, השאלה היא, זה לא אם ישראל תוותר על הסכם השלום, זה ברור שישראל תוותר על הסכם השלום. השאלה היא מה שמוסי עושה עכשיו, מה שהמצרים עושים עכשיו בסיני, הרי דיברו תקופה ארוכה, הם לא הסתירו. צריך לשנות את הנספח הביטחוני בהסכמי קמפ דייוויד. הם באים ומראים עכשיו למעשה עובדות בשטח בלי לדבר עם ישראל. השאלה היא האם דברים קורים בשטח בלי לדבר עם ישראל. אז אני אומר, אנחנו נמצאים איתם בהידברות. הסכם השלום לא ניתן לשינוי אלא בהסכמת שני הצדדים. ויש הסכמה. אפילו בהסכם השלום את הדברים הללו כבר קודם. הסכם השלום לא ניתן להפרה חד צדדית, הוא לא ניתן לשינוי חד צדדית. שינוי חד צדדי כמוהו כהפרה, ולהפרות לא יסכימו, ולעולם לא יסכימו לזה. אותו ערוץ ידברו שאתה מדבר עליו תקופה ארוכה, עדיין קיים, הצד השני שאתה מדבר איתו,
בתקופה האחרונה, מתפקד ועונה לך על שאלות? אני לא רוצה לדבר על עצמי, אבל יש לנו התדברות רצופה עם המצרים בנושאים הביטחוניים, ובסופו של דבר קובע את המציאות, קובע מה קורה בשטח. המצרים גם כן ננסים להילחם בטרור, זה דבר חשוב מאוד. הטרור הזה הוא מאזן של אל-קאידה, כמובן לא אל-קאידה עצמו, אלא מהסוג של ארגוני טרור שמעוניינים בפיגועים אסטרטגיים, כלומר לשפוך דם בכמויות אדירות כדי לגרור את ישראל ומצרים לאימות, דבר שהוא בוודאי לא אינטרס לא של מצרים, לא של ישראל, במיוחד נוכח הבעיות של מצרים שציינת, יש להם עדיפויות אחרות כמובן, והשלום הזה הוא חיוני כדי לממש עדיפויות אחרות. יש גם את ארצות הברית ברקע. ההסכם השלום, יש הרבה כלים לשמור אותו, מקפידים על שימור ההסכם ועושים את זה בהידברות. היה ויהיו הפרות של ההסכם, ישראל לא תאפשר הפרה של ההסכם, ושינוי הסכם יכול להתבצע רק עד שני הצדדים. ודאי שהנספח הביטחוני הוא מאוד מאוד רגיש בעניין הזה, כי הנספח הביטחוני הוא הערובה לכך שלא יחזרו, לא יחזור מה שהיה. טוב, הבנו מה שיכולנו להבין. תודה לאיראן. שאלה אחרונה ברשותך, אלוף עמוס גלעד, איראן. טוב, יכולתי פשוט לשאול, תן לנו עדכון איראן, מה אתה יכול להגיד, אבל אני אשאל את זה יותר ממוקד. יכול להיות שמעלימים מוצרים או חפצים או דברים מסוימים או חומר מרשיע מקור כזה או אחר, ואנחנו יכולים לא להיות לגמרי בתמונת המצב הנכונה והעדכנית כמו שאנחנו שומעים בשעות האחרונות? מה זאת אומרת? לא, לא הבנתי את השאלה הזאת. אוקיי, אנחנו מדברים על זה שהם נשמעה טענה כאילו הם מעלימים ציוד מסוים מאחד הקוראים לקראת בדיקה אפשרית. האם אנחנו יודעים בדיוק מה קורה? לא, זה משהו אחר. זה מדובר על אתר פורצ'ן, ששם לפי הדיווחים של האום עצמו התקיימה פעילות של הכנת אופציה לייצור נשק גרעיני על ידי איראן, והאום דורש לבצע שם ביקורת על פי ההסכמים שיש להם עם כלומר לא האום אלא סוכנות למניעת הפצת נשק לפיקוח הנשק גרעיני, וזה למעשה לזרוע של האום, והם רוצים לבצע שם פיקוח במקום שהוא חשוד על פי מידע מאוד רציני שהתבצעו בו הכנות או פעולות שקשורות להכנת נשק גרעיני. מה שהאיראנים עושים, הם אומרים, א', לא תבקרו פה, וב', על פי הדיווח שמתפרסם מעת לעת, זה לא דבר חדש, האיראנים עושים הכל כדי לטשטש עקבות, כדי שירשו בבוא העת. איך הם עושים את זה? איך פשוט מוחקים את כל העקבות של מה שהם עשו, שבסבירות גבוהה מאוד עד כדי ודאית, הם אכן עסקו שם בהכנת אופציות לייצור נשק גרעיני, והם רוצים שנניח הוא מבקר שם בעוד 3 חודשים, ולא ימצא שם דבר, ואז הם יגידו, אתם רואים, רק השמצתם אותנו. כלומר, קודם האום גילה את מה שקרה שם, או סוכות נמנעת נשק גרעיני. אחר כך הוא אמר, אנחנו רוצים לבקר כדי לאשר את זה על פי ההסכמים. האיראנים אמרו, לא תדרכו פה. זאת אומרת, כף רגליכם לא תדרוך כאן, כיוון שברור שזה מקום חשוד והחשד הוא מאוד סביר. כלומר, במילים פשוטות, כדי לא לבלבל הרבה את המוח, אז אכן הם עסקו שם בייצור רכיבים של נשק גרעיני. ואנחנו נטשטש את העקבות, ואז אתם מוזמנים לבקר. והאום לא מוכן לשתף פעולה בעניין הזה. אני לא חושב שאתם יודעים. תראה, תמיד, אני רוצה רגע לצד העקרוני, תמיד האויב, בעיקר האויב הרמומי כמו האיראנים, יעשה הכל כדי להסתיר את פעולותיו, אבל בסך הכל, תוכנית הגרעין, התוכנית האיראנית, להיות מסוגלים לפתח נשק גרעיני בחפוף להחלטה, היא די נחשפה על ידי המערכת הבינלאומית. אבל לא הפתיע אותנו. זה כל היחס של העולם כלפיהם. ואנחנו בתמונת המצב, בכל זאת ולמרות הכל. כן. אוקיי. עמוס גלעד, ראש המטה המדיני ביטחוני, תודה רבה לך על השיחה.